בפוסק כתוב, ואהבת לרעך וכמוך. אז מה שהראשונים שאלים, ולא רק שואלים, אלא קובעים עובדה, אומרים שזה לא ייתוכן גם כזה, אין כזה דבר. הרמב"ן אומר מפורש, שלא ייתוכן שאדם יאהב את השני כמו את עצמו, נגד הטבע, דבר מככה. אז מה זה כמוך? אבל בגלל זה כולם מפרשים שזה לא הולך על הרגל, שהוא הולך על המעשה. אתה אוהב את עצמך, אתה לא מזיק לך, ואתה לא מבאש, אתה לא שיבאשו אותך, קדומה, קדומה. אז גם לשני אותו דבר. אז לא שיחייב להיות רגש. עכשיו, הטיינו הוא טיינו, באמת טיינו. בעל תרבי מחדש, שאלה איך אתה מסתכל על השני. אם אתה מסתכל על החיצוניות שלו, אז אתה ברוך הוא שתיים השם, אז באמת לא יתוכן. מה החסידס אומר, מי אומר לך שהגוף שתיים השם, אבל הנשמה, שזה העיקר של האדם, זה אחד. זאת אומרת, שאלתרע ולא מתרץ את השאלה, זה כשמקור הלייסה, כמו יכול, זה כמו יכול, זה באמת כמו יכול. שאלה מי זה כמו יכול, אם כמו יכול אתה מסתכל על הגוף, זה לא כמו יכול, אם אתה מסתכל על הנשמה, זה הוא ואתה, זה אותו דבר. זאת אומרת, כל השאלה יורד.